הדרכה קצרה איך להעלות פריסה ששמורה כקובץ SVG לדיזיין ספייס. אז מה שאני עושה, אני נכנסת בצד שמאל של המסך ל-upload, upload image, browse, ולקופסת חלב צרה A3, ולוחצת על קופסת חלב צרה שזה קובץ SVG שזה מותאם לנו. פתיחה, continue, התוכנה מראה כבר בצד שמאל איזה אפשרויות עוד כאילו שדומות לפריסה, ו-upload. כמה רגעים והפריסה תעלה לקנבס שלנו. אז איזה יופי, הפריסה עלתה. עכשיו מה שאנחנו רואות זה מסך שחור כביכול, אבל בואו תראו איך מטפלים בזה בקלי קלות. אז קודם כל אנחנו ניגשות לחלון השכבות ולוחצות איפה שמופיע הגרופ, לוחצות אנגרופ, מבטלות את האפשרות הזאת. דבר נוסף, אנחנו מכבים את השכבה של קופסת חלב צרה ומתייחסים למלבנים השחורים, אז לוחצים על הגרופ ומשנים את זה לאנגרופ. מה שעכשיו אני עושה, את המלבנים השחורים שלי פה, אני פשוט מוחקת, אוקיי? עכשיו אתם תראו פה שתי פריסות, אתם מקבלות פה שתי פריסות עם שתי אפשרויות הדגמה. אני מראה את זה במקרה של פס אחד, ולמקרה של קווים מקווקווים, איך ליצור את השינוי של ההגדרה. טוב, נתחיל עם הקובץ הזה, הראשון. אז אני מכבה את השכבה הזאת של קופסת חלב צרה, מסמנת את כל השכבות של הקווים המקווקווים, וכבר אני רואה שהתוכנה מזהה את הקווי סקור כצבע אדום. אני נכנסת לאפשרויות ומשנה אותם לסקור. סקור זה קווי קיפול שאפשר להשתמש בסכין ראש 0.1 או 0.2 או עם הסקור טולס שזה כמו עיפרון כזה. אני מסמנת את כל השכבות שלי ולוחצת attach. אוקיי? לוחצת attach. מחזירה בחזרה את הקופסת חלב צרה, שזה החלק שאמור להיחתך לי, ומסמנת אותם יחד, לוחצת גרופ. עכשיו אני חוזרת לחלק הזה, ואני רוצה להסביר מה קורה כשיש לנו קווים חלקים, שזה לא הדבר בדיוק. אז קופסה צרה אנחנו סוגרים, והפעם מופיע לי הקווי קיפול כקו ישר. התוכנה מזהה שאלה קווי קיפול, אני יכולה לשנות אותם לסקור. בגדול אתן לא צריכות את שתי הפריסות האלה, מספיק פריסה אחת, לא צריך את שתיהן. אני לוחצת attach כדי לסגור את השכבות שלי. מחזירה את הקופסת חלב צרה, מסמנת יחד ולוחצת גרופ. אוקיי? עכשיו, שתי השכבות האלה אני סוגרת אותם בינתיים. אני מחזירה את הקופסת חלב צרה, ומה שאני עושה מאוד מאוד קל. קודם כל אני פותחת את הקופסה, מפרקת והופכת את זה ל-Ungroup כדי שכל השכבות יהיו לי בנפרד. עכשיו, את השכבה הזאת אני אתייחס לקופסה אחת. אני לא צריכה את הפריסה הזאת, אני אשתמש רק בפריסה הזאת. במידה ואני רוצה להוסיף איזשהו image, איזשהו איור, כל דבר שהוא, נגיד בכל חלק להוסיף איזשהו איור, או לשנות את הגוונים בדיוק כמו שמירי עשתה פה, אפשרי לעשות זה, אפשרי לשנות את הצבע, למשל להפוך לתכלת, בסדר? אפשר לשנות את הצבעים ולבחור אותם בדיוק לפי הטעם שלכן. להוסיף, למשל, אתן בוחרות פה להוסיף את הכתב, נגיד איזושהי הקדשה, איזה happy birthday, משהו כזה. ברגע שסיימתם לעצב את כל החלקים, וזה מאוד מאוד חכם שהיא פשוט פירקה כל חלק בנפרד, כי יש
אפשרות פשוט לעצב כל חלק בנפרד ולדעת במדויק את הגבולות שלו ולא לחרוג מהם, שזה מאוד מאוד חכם ועובד בשבילנו מצוין. אז במידה וסיימתי לעצב את הפריסה שלי, אני מסמנת את כל השכבות שלה ולוחצת מתחת לחלונית השכבות בפלטן. מה זה פלטן? זה מאחד לי את כל השכבות יחד. מה אני עושה עכשיו? עכשיו אני מחזירה חזרה את כל העיצובים שלי. עכשיו את העיצוב הזה אני לא צריכה, אז הימני ביטלתי אותו. עכשיו מה שיש לי כאן זה קווי קיפול, קווי חיתוך והדפס כאילו של print and cut של הפריסה שלנו. מאוד מאוד חשוב לפני שאנחנו שולחים להדפסה ולחיתוך לסמן את כל השכבות שלנו וללחוץ attach. זה הכל. עכשיו אני שולחת להדפסה ולחיתוך, אני רק רוצה להראות את זה על לוח ההדפסה. מה שיקרה, שכבה ראשונה תישלח לנו לחיתוך, אתם לא תראו בהדפסה את הקווי סקור, ולאחר ההדפסה יש להניח את הדף המודפס על גבי המשטח. מה שהתוכנה תעשה, דבר ראשון, היא תסמן את כל הסימוני סקור שלה. בשביל שהיא תעשה זאת צריך לחבר ראש 0.1 או 0.2, תלוי בעובי הדף. ולאחר שהיא סיימה לסמן את קווי הקיפול, התוכנה תתחיל לחתוך בדיוק את קווי החיתוך מסביב, וכל שעליכם יישאר זה רק להרכיב את הקופסה. זהו, אני מקווה שעזרתי ושיהיה בהצלחה.